פרק כ"ב. וישבו 3 שנים אין מלחמה בין ארם ובין ישראל. ויהי בשנה השלישית, וירד יהושפט מלך יהודה אל מלך ישראל. ויאמר מלך ישראל אל עבדיו, הידעתם כי לנו רמות גלעד, ואנחנו מחשים מקחת אותה מיד מלך ארם? ויאמר אל יהושפט, התלך איתי למלחמה רמות גלעד? ויאמר יהושפט אל מלך ישראל, כמוני כמוך, כעמי כעמך, כסוסי כסוסיך. ויאמר יהושפט אל מלך ישראל, דרוש נא כיום את דבר אדוני. ויקבוץ מלך ישראל את הנביאים 400 איש, ויאמר עליהם, האלך על רמות גלעד למלחמה אם אחדל? ויאמרו, עלה, ויתן אדוני ביד המלך. ויאמר יהושפט, האין פה נביא לאדוני עוד, ונדרשה מאותו? ויאמר מלך ישראל אל יהושפט, עוד איש אחד לדרוש את אדוני מאותו, ואני סנתיו, כי לא יתנבא עלי טוב כי אם רע, מחי הוא בן ימלה. ויאמר יהושפט, אל יאמר המלך כן. ויקרא מלך ישראל אל סריס אחד, ויאמר, מהרה מחי הוא בן ימלה. ומלך ישראל ויהושפט מלך יהודה יושבים איש על כסאו, מלובשים בגדים בגורן, פתח שער שומרון, וכל הנביאים מתנבאים לפניהם. ויעש לו צדקיה בן כנענה קרני ברזל, ויאמר, כה אמר אדוני, באלה תנגח את ארם עד כלותם. וכל הנביאים ניבאים כן לאמור, עלי רמות גלעד והצלח, ונתן אדוני ביד המלך. והמלאך אשר הלך לקרוא מחי הוא, דיבר אליו לאמור, הננה דברי הנביאים פה אחד טוב אל המלך, יהי נא דברך כדבר אחד מהם, ודיברת טוב. ויאמר מחי הוא, חי אדוני, כי את אשר יאמר אדוני אלי, אותו אדבר. ויבוא אל המלך, ויאמר המלך אליו, מחי הוא, הנלך אל רמות גלעד למלחמה, אם נחדל? ויאמר אליו, עלה והצלח, ונתן אדוני ביד המלך. ויאמר אליו המלך, עד כמה פעמים אני משביעך, אשר לא תדבר אלי רק אמת בשם אדוני. ויאמר, ראיתי את כל ישראל נפוצים אל ההרים, כצאן אשר אין להם רועה. ויאמר אדוני, לא אדונים לאלה, ישובו איש לביתו בשלום. ויאמר מלך ישראל אל יהושפט, הלא אמרתי אליך, לא יתנבא עלי טוב כי אם רע. ויאמר, לכן שמע דבר אדוני, ראיתי את אדוני יושב על כסאו, וכל צבא השמים עומד עליו, מימינו ומשמאלו. ויאמר אדוני, מי יפתה את אחאב, ויעל ויפול ברמות גלעד? ויאמר, זה בכו, וזה אומר בכו. ויצא הרוח ויעמוד לפני אדוני, ויאמר, אני אפתנו. ויאמר אדוני אליו, במה? ויאמר, אצא והייתי רוח שקר, בפי כל נביאיו. ויאמר, תפתה וגם תאכל, צא ועשה כן. ועתה, הנה נתן אדוני רוח שקר בפי כל נביאיך אלה, ואדוני דיבר עליך רעה. ויגש צדקיהו בן כנענה, ויכה את מיכיהו על הלחי, ויאמר, איזה עבר רוח אדוני מאיתי לדבר אותך? ויאמר מיכיהו, הנך רואה ביום ההוא, אשר תבוא חדר בחדר להחווה. ויאמר מלך ישראל, קח את מיכיהו, והשיבהו אל עמון שר העיר, ואל יואש בן המלך. ואמרת, כה אמר המלך, שימו את זה בית הכלא, והאכילוהו לחם לחץ ומים לחץ, עד בואי בשלום. ויאמר מיכיהו, אם שוב תשוב בשלום, לא דיבר אדוני בי. ויאמר, שמעו עמים כולם. ויעל מלך ישראל והושפט מלך יהודה רמות גלעד. ויאמר מלך ישראל אל יהושפט, התחפש ובוא במלחמה, ואתה לבש בגדיך. ויתחפש מלך ישראל, ויבוא במלחמה. ומלך ארם ציווה את שרי הרכב אשר לו 32 לאמור, לא תלחמו את קטון ואת גדול, כי אם את מלך ישראל לבדו. ויהי כראות שרי הרכב את יהושפט, והמה אמרו, אך מלך ישראל הוא. ויסורו עליו להילחם, ויזעק יהושפט. ויהי כראות שרי הרכב, כי לא מלך ישראל הוא, וישובו מאחריו. ואיש משך בקשת לתומו, ויכה את מלך ישראל בין הדבקים ובין השריין, ויאמר לרכבו, הפוך ידך והוציאני מן המחנה, כי אוחלתי. ותעלה המלחמה ביום ההוא, והמלך היה מועמד במרכבה נוכח ארם, וימות בערב. וייצק דם המכה אל חק הרכב. ויעבור הרינה במחנה, כבוא השמש לאמור, איש אל עירו ואיש אל ארצו. וימות המלך, ויבוא שומרון, ויקברו את המלך בשומרון. וישטוף את הרכב על ברכת שומרון, וילוקו הכלבים את דמו, והזונות רחצו, כדבר אדוני אשר דיבר. ויתר דברי אחאב, וכל אשר עשה, ובית השן אשר בנה, וכל הערים אשר בנה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. וישכב אחאב עם אבותיו, וימלוך אחזיהו בנו תחתיו. והושפט בן עשה מלך על יהודה בשנת 4 לאחאב מלך ישראל. יהושפט בן 35 שנה במולכו, ו25 שנה מלך בירושלים, ושם אמו עזובה בת שלחי. וילך בכל דרך עשה אביו, לא סר ממנו לעשות הישר בעיני אדוני. אך הבמות לא סרו, עוד העם מזבחים ומקטרים בבמות. וישלם יהושפט עם מלך ישראל, ויתר דברי יהושפט וגבורתו, אשר עשה ואשר נלחם, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה. ויתר הקדש אשר נשאר בימי עשה אביו, ביער מן הארץ. ומלך אין באדום, ניצב מלך. יהושפט עשה אוניות תרשיש, ללכת אופירה לזהב ולא הלך, כי נשברו אוניות בעציון גבר. אז אמר אחזיהו בן אחאב אל יהושפט, ילכו עבדי עם עבדיך באוניות, ולא אבה יהושפט. וישכב יהושפט עם אבותיו, ויקבר עם אבותיו בעיר דוד אביו, וימלוך יהורם בנו תחתיו. אחזיהו בן אחאב מלך על ישראל בשומרון בשנת 17 להושפט מלך יהודה, וימלוך על ישראל שנתיים. ויעש הרע בעיני אדוני, וילך בדרך אביו ובדרך אמו ובדרך ירבעם בן נבט, אשר החטיא את ישראל. ויעבוד את הבעל, וישתחווה לו, ויכעס את אדוני אלוהי ישראל, ככל אשר עשה אביו.